פרשתנו, פרשת מצורע. אנחנו נמצאים גם כן בערב פסח, שבת נקראת גם שבת הגדול. פרשת מצורע מדברת על אחד שדיבר לשון הרע, ושמים אותו מחוץ למחנה. גדל לו נגע ביד, בשערה, בא לכהן, הכהן מטמא אותו, וצריך לשבת מחוץ למחנה. כמה זמן? כמה זמן שייקח. עד שיתרפא מנגע הצרעת. כל זה בעבור מה? בגלל דיבור של לשון הרע. פרשת מצורע היא גם המשך ישיר לפרשת תזריע. הרי בכל שנה הפרשיות האלה מחוברות, פרשת תזריע ומצורע. השנה יצא שפרשת תזריע בנפרד ופרשת מצורע בנפרד. תשמעו פסוק. איך התורה מדגימה בפסוק מאוד מאוד קשה איך צריך המצורע להתנהג. כתוב ככה: והצרוע אשר בו הנגע בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע ועל שפם יעטה וטמא טמא יקרא כל ימי אשר הנגע בו יטמא טמא הוא בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. רק נבין, נמחיש, מה עובר אדם שמצורע. יש לו שערה לבנה, שיש בה נגע, השערה הפכה לבן. אומר לכהן, הכהן מטמא אותו, יושב מחוץ למחנה. אבל איך יושב מחוץ למחנה? פרוע ראש. הבגדים שלו פרומים. אומר רש"י, השם ירחם, כמו אבל. ועל שפם יעטה, אסור לו להסתפר, אסור לו שום דבר. ולא רק זה, אם זה לא מספיק, כל מי שעובר לידו, בשביל שלא יתקרבו אליו, הוא צריך להגיד להם, אני טמא, אני טמא, אני טמא. איזה ביזיון. הרמב"ם, בהלכות טומאת צרעת, מביא 5-6 הלכות. איך צריך להתנהג עם המצורע הזה. אסור לו בשאלת שלום, אסור לו להקדים שלום לאף אחד. אסור לו להסתפר, אסור לו לכבס את הבגדים. אפילו בשבתות, אפילו בימים טובים. שום דבר. מקום מושבו איפה? מחוץ לעיר, מחוץ למחנה. איזה בושות עובר המצורע הזה. ויתרה מכך, ואם המצורע הוא כהן גדול, בדיוק אותו דבר. גם כהן גדול, שהוא היה מורם מעם. אם יש לו שערה אחת לבנה, ונגע, הולך לכהן. מראה לו את זה, מטמא אותו, באותו כהן גדול, שנכנס ביום הכיפורים לבית קודש הקודשים, גם הוא הולך לעבור את כל הביזיונות האלה. אבל אומרת התורה, הוא יכול, אם הוא רוצה, לחסוך את כל הביזיונות האלה בפעולה אחת פשוטה. מה הפעולה? אם הוא תולש את השערה, לפני שהוא בא לכהן, הוא לא צריך לבוא לכהן. למה? מתי אותו אדם נטמא? רק כשהוא בא לכהן, עם השערה שהיא על גופו, מחוברת לגופו, והכהן הזה, הכהן רואה שהשערה הזאת היא לבנה, רק אז הוא טמא. אבל אם הוא תלש את השערה הזאת, נגמר. מה יכול לבוא בן אדם לעשות? יגיד, אני כהן גדול. איזה בושות, איזה צער, איזה איסורים אני צריך לעבור, בשביל מה? שאני יכול לפתור את זה בשנייה אחת, לתלוש את השערה. למה?
הוא יכול לבוא בהכי הרבה תמצא. איך היא תמצא? יגיד, אני בן אדם מכובד, אני כהן גדול, זה לא מתאים, זה לא פה, זה לא שם. אבל אף אחד לא עושה דבר כזה. אומרת התורה, שאם בן אדם תולש את השערה, עובר בעשה. איזה עשה? ושמרתם, ישמר בנגע הצרת. מה זה ישמר בנגע הצרת? שגם אם ראית שצמח לך שערה אחת, אל תבוא ולתלוש אותה. ואם אתה תולש, אתה עובר בעשה. ישמר בנגע הצרת. עכשיו אני שואל אתכם, זה לא מובן. כמה פעמים בתורה יש לנו שאדם שמצטער ממשהו, ממצווה, הוא פטור. יש לך מצטער יותר גדול מזה? שאדם צריך לשבת מחוץ למחנה, ותראו לכם הוא איזה רב של מקום, או לא משנה, אדם מאוד מכובד, והולך מתנהג כמו אבל, פרוע ראש, פרום בגדים, לא מסתפר, לא מכבס את הבגדים שלו, גם לא בשבתות וימים טובים. יש לך מצטער יותר גדול מזה? יכול לעבור על עשה אחד. פשוט תולש את השערה, ובזה הוא חוסך לעצמו את כל הבושות. האם זה קרה? התשובה לא. למה? כי התורה לא העלתה על דעתה שמישהו יעבור על עשה בשביל להיפטר מכל מה שהוא צריך לעבור, מכל מה שהמצורע צריך לעבור. התורה לא העלתה על דעתה שמישהו יעבור על מצוות עשה מהתורה. ישמר בנגע הצרת. בקלות בן אדם יכול לעבור. התורה לא העלתה על דעתה דבר כזה. אבל מה? כשאדם מדבר לשון הרע, כמה לאווים הוא עובר? כמה מצוות עשה הוא עובר? לא תלך רכיל בעמך, וכל מיני לאווים שמונה אותם החפץ חיים בהקדמה שלו. ולא רק זה, הוא מאבד את כל הזכויות שלו, מאבד את העולם הבא שלו, והוא נענש על זה. גם הוא, גם מישהו סיפר איתו, וגם זה שדיברו עליו, כי הוא גרם לאנשים שידברו עליו. איך אפשר לא להיזהר? איך אפשר לא להיזהר בעבירה החמורה הזאת של לשון הרע? שעליה נאמר בתורה, לא תלך רכיל בעמך. מה זה רכיל? רכיל זה כמו רוכל. רוכל מה הוא עושה? יש לו עגלה. שם שם כל מיני דיסקית, מחטים, חוטי תפירה, מספריים, מסרקים, דברים כאלה. והוא רכיל. הולך מזה, מהעיר הזאת, מהשכונה הזאת, כן? הולך, מוכר את הדברים שלו. אותו דבר בדיוק אותו אדם שמספר לשון הרע. אומר החפץ חיים, לא תלך רכיל בעמך, אל תהיה כמו אותו רוכל. ראית פה איזה משהו שמישהו עשה? יאללה, אחר הוא רכלן. הולך לזה מספר לו, הולך לשני מספר לו, הולך לשלישי מספר לו. מאבד את העולם הבא. מאבד את הזכויות שלו. והתורה אומרת, ישמר לך בנגע הצרת. יכלת לחסוך את הכל ולעבור רק על עשה אחד. לא. התורה לא העלתה על דעתה שמישהו בכלל יכול לעבור על מצוות עשה של ישמר בנגע הצרת. וזה משליך לכל החיים. לכל החיים. כמה פעמים באדם נמצא באיזשהו פלונטר מסוים, והוא מוצא לעצמו היתרים. אז הוא אומר, טוב, אז אני אעבור רק על איסור אחד, אבל אני יחסוך הרבה דברים. אין דבר כזה. אתה יודע מה חומרה לעבור על מצוות עשה אחת? זה לא גם לאו. יש סיפור על הגאון מווילנה. אתם יודעים שהגאון מווילנה, פעם אחת לקחו אותו לכלא.
מתי זה קרה? שבוע לפני חג סוכות. הוא היה בכלא הזה כמה שבועות או כמה חודשים טובים. לקחו אותו לכלא. הגיע חג סוכות. מה יעשה? הרוסים יכולים לדאוג לו לסוכה? הווילנאים ידאגו לו לסוכה? לא, ודאי שלא ידאגו לו לסוכה. הגיע ערב חג סוכות. מסופר שהגאון מווילנה יצא לחצר, היה לו חצר מהחדר שלה בכלא, והיה הולך את כל החצר. הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב. למה? בשביל לא לישון בלי סוכה. לא להתנמנם בלי סוכה. הגיע השלב שהוא כבר לא יכול להחזיק את עצמו. מה עשה הגאון מווילנה? יחזיק בריסים של העיניים, והיה מתהלך בחצר של הכלא. באו אליו תלמידיו לבקר אותו. אמרו לו, רבנו, מה אתה עושה? אמר להם, אין לי סוכה. אני כבר מחזיק את הריסים של העיניים בשביל לא להירדם. אמרו לו, רבנו, אבל כתוב מצטער פטור מן הסוכה. יש לך מצטער יותר גדול מזה? אתה מצטער. מצטער פטור. תראה איפה אתה נמצא. בכלא של גויים. מי ייתן לך סוכה? אתה יכול לישון כרגיל. ככה גם מתירה לך הלכה. הגאון מווילנה לא ויתר. לא עשה לעצמו הנחות. לא היה מוכן לוותר על מצוות סוכה. למרות שהיה לו את כל היתרים שבעולם. לא היה מוכן לוותר. תראו מה זה. שגם התורה לא העלתה על דעתה שאדם יעבור על מצוות עשה אחת. כמה אנחנו צריכים לחשוב אם לפעמים אנחנו עושים לעצמנו הנחות. בכל מיני דברים. אין הנחות. אם התורה אמרה משהו, אנחנו צריכים לעשות את זה עד הסוף. ואם נגזר עליך שיש צרת, וצריך לשבת מחוץ למחנה, ולעבור את כל הביזיונות ואת כל הבושות האלה, אז זה מה שיש. אז צריך לעבור את זה, כי התורה מצווה עליך. כתוב שהצרת היא לא מתחילה ישירות בגופו של האדם. היא מתחילה קודם כל בבית, אחרי זה עוברת לבגד, ואחרי זה עוברת לעור. כי יהיה בעור בשרו. אז על העור דיברנו, על השערה דיברנו. מה זה הבית? הבית של האדם. הבית של האדם הוא גם כן מגן על עצמו. מגן על האדם. מה הוא מגן על האדם? מכל מיני נזקי טבע. מגשם, משלג, מחום קיצוני. בגד מגן על האדם מקור, מחום, שיתושים לא יעקצו אותו. העור מגן על הבשר הפנימי. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, אתה מדבר לשון הרע. אני אב הרחמים. אני לא רוצה לפגוע בך ישירות. אני קודם כל הולך למגן הראשון. מה המגן הראשון? זה הבית. והיה ואתה לא השכלת להבין ולחזור בך, אני מתקרב אליך. אני בא למגן השני. המגן השני מה זה? זה הבגד. ואם גם זה לא השכלת להבין, אז אני כבר מתקרב אליך עוד יותר. שזה העור. אומר בעל מגלה עמוקות, מה התיקון שאנחנו עושים היום על כל אחד מהשלבים האלה, על כל השלושת המגננות האלה, שזה הבית והבגד והעור. אז על הבית, מה אנחנו שמים? מזוזה. ועל הגוף, מה אנחנו שמים? תפילין. תפילין של יד, תפילין של ראש. ועל הבגד, מצוות ציצית. אומר בעל מגלה עמוקות, זה גם מתקשר לפסח. איך זה מתקשר לפסח? עכשיו שבת הגדול. מה כתוב? ושמרתם
את המצות. מה זה לשמורתם את המצות? מצות ראשי תיבות, מם, מזוזה, צדיק, ציצית, תף, זה תפילין. אבל מה הפשט ושמרתם את המצות? עכשיו יצאתם ממצרים, יצאתם לחירות. אל תשכחו מה היה במצרים, מי העביד אתכם? פרעה הרשע. פרעה זה אותיות פה רע. אבל אתם, אל תהיו כמו פרעה. אל תהיו פה רע. תהיו פה טוב. מה זה פה טוב? אני אסביר לכם מה זה פה טוב. הגמרא מספרת על רבי יהודה, שהזמין את כל התלמידים שלו בסעודה, והעביר להם לשונות. הביא להם בסעודה לשונות. באו לכבד אותו, אמר להם לא. תיקחו אתם, אני בסוף. כל תלמיד שעבר לו הצלחת, בדק עם המזלג שלו, מה הלשון הרכה ביותר, ושם לו בצלחת. עד שהצלחת הגיעה לרבי יהודה, הוא נעץ עם המזלג שלו, נשארו כמה חתיכות, הוא נעץ עם המזלג שלו, ראה שכל הלשונות שנשארו, היו לשונות קשים. אמר להם, תניחו את הצלחת. אמר להם, תלמידיי, אשריכם ואשרי חלקכם, שבחרתם את הלשונות הרכים. בחיים, תמיד תדברו בלשון הרכה. אל תדברו בלשון הקשה. אם אתם רוצים להשיג את מה שאתם רוצים להשיג, בלשון קשה לא תשיגו. כמו שכתוב, לשון רכה תשבר גרם. שכשאדם יודע לדבר טוב, יודע לדבר ברכות, לדבר בנעימות, גם דבריו נשמעים וגם דבריו מתקבלים. איפה זה רמוז בליל הסדר? פשוט. בסדר ליל הסדר כתוב קדש רוחץ, קרפס יחץ מגיד. נעצור פה. קדש זה כשאדם רוצה לקדש את עצמו. רוחץ כשאדם רוצה לטהר את עצמו. קרפס, מה זה קרפס? אומר מרן החידה, קרפס ראשי תיבות, כלל ראשון, פה סגור. יש לך דין ודברים עם מישהו. מישהו הרגיז אותך כל כך. מישהו אמר לך מילה לא במקום. תווכחת עם האישה, תווכחת עם אחד העובדים שלך, תווכחת עם בעל הבית שלך, לא משנה. כלל ראשון, פה סגור. קודם כל, תדע לשתוק. למה? כי התגובה שלך עכשיו, היא לא תהיה תגובה קונקרטית. אתה עכשיו נמצא בשעת רתיחה, עכשיו אתה קצת מרוגז, אז התגובה שלך תהיה אחרת, תהיה קיצונית. אתה לא בדיוק תדייק את המילים, לומר לבן אדם בדיוק מה שצריך. אתה עוד תוסיף כל מיני נופך לדברים. מה בא אחרי קרפס? יחץ. אחרי שאתה נרגע, אחרי שהשתמשת בכלל הראשון, של כלל ראשון פה סגור, אתה תראה שחצי מהדברים שרצית לומר ירדו לך. ואחרי יחץ, מגיד. עכשיו אתה יכול להגיד. זה מלמד אותנו כלל גדול לחיים. גם כשאדם רוצה להעיר לחברו, להעיר לאשתו, להעיר לעובד שלו, להעיר לכל בן אדם. אל תבוא להעיר או להגיב בשעת כעס. לא. תמתין כמה דקות, וגם אם יצטרך לקחת עוד קצת זמן, תמתין גם עוד קצת זמן. למה? התגובה שלך עכשיו, בשעה שאתה קצת מרוגז, היא לא תתקבל והיא לא תהיה אפקטית. אבל אם תמתין עוד קצת, ואתה תראה שחלק מהדברים שלא היו צריכים להיאמר, אתה לא תאמר אותם, כי זה באמת לא שייך לתגובה,
או לא שייך להערה, אם תמתין עוד קצת, אתה תראה שחלק מהדברים ירדו. כל הדברים המיותרים ירדו לך. אחרי זה, אם אתה רוצה שבאמת הדברים יישמעו ויתקבלו, אז תגיד את זה. אבל איך תגיד את זה? בלשון רכה, בנעימות. לשון רכה, תשבר גרם. זה מה שאנחנו לומדים, מה שמלמד אותנו מרן החידה. קדש ורחץ, קרפס, יחץ, ואז מגיד. זה לא כלל רק לפסח. זה כלל לכל הזמן. עכשיו פסח, כל ההכנות, ימים לחוצים, ימים שאנשים טרודים, זה בניקיונות, זה בקניות, זה בהכשרות, זה בכל מיני דברים. יש לחץ. היצר הרע יכול להיכנס. היצר הרע נכנס. והוא רוצה, מה שנקרא, ללבות את האש. אנחנו צריכים לדעת לעמוד איתנים, ולעצור, ולא לשמוע על היצר. לא להיסחף. תמיד כלל ראשון פה סגור. זה נכון לעכשיו, וזה נכון ליום שישי, כמו שהגמרא אומרת, שהיצר הרע נכנס מתי? ביום שישי, בערב שבת, נכון? בין השמשות, הוא מכניס קצת אווירה לא נעימה, וזה נכון למשך כל השנה. אז יהיה רצון בעזרת השם, שנזכה לאכול מן הפסחים ומן הזבחים, ונזכה לראות בירושלים הבנויה. שבת שלום, טובה ומבורכת.